היי לכולם, כאן ג'קי וידל, ובווידאו הזה אני הולך להראות לכם משהו מאוד מגניב. אני הולך להראות לכם בעצם איך אני מחבר וואטסאפ ל-N8N, ומשם מתחבר בעצם לבסיס נתונים של לקוח, שבו יש נתונים של המוצרים של הלקוח הזה. בעצם מקטים עם כל הנתונים של המוצרים. וזה מחובר בעצם דרך API ללקוח. באותה מידה אפשר לחבר את זה גם כמובן לגוגל שיטס או לאיירטייבל, זה לא משנה. בווידאו הזה אני אראה איך אני עושה את זה עם וואטסאפ רשמי, כי זה יותר מורכב עם וואטסאפ לא רשמי. על ההבדלים בין רשמי ללא רשמי אני אעשה וידאו נפרד כמובן. וואטסאפ רשמי של חברת פייסבוק, מטא וואטסאפ קלאוד, שיושב בעצם בשרת. זה לא האפליקציה שיושבת אצלכם בטלפון, הוואטסאפ ביזנס. למרות שהיום פייסבוק התחילו לרשות לחבר את שניהם ביחד, זה עדיין לא מבושל, אבל לא משנה, זה לא הנושא של הוידאו הזה. אנחנו ניכנס ל-N8N, אני אראה לכם את הפלואו בעצם, והפלואו הזה הוא די מתוחכם, כי מה שעשיתי בו חילקתי אותו לשניים. מצד אחד יש פלואו של voice, של קול, כאשר אני מקליט הודעה קולית, המערכת יודעת לתמלל את הקול שלי, לקחת את המילים שאמרתי, להפריד אותם בין מילים שלא קשורות למקט עצמו, להוציא את המקט, להכניס אותו למשתנה, ואז להשוות אותו בעצם לבסיס הנתונים של הלקוח, ולהחזיר לי תשובה בוואטסאפ עם הנתונים של המוצר. הפלואו השני הוא בעצם טקסט, הרבה יותר פשוט, אני מקליד את המקט והוא מחזיר לי תשובה. אבל עיקר הוידאו יהיה על הפלואו של ה-voice, שזה בעצם הדבר הבאמת מתוחכם ש-N8N מאפשר לנו לעשות, תוך שילוב גם עם קוד. נאלצתי גם להשתמש בקוד בשביל זה, אבל לא צריך להיבהל מקוד, זה בסדר. אז בואו ניכנס בעצם לאוטומציה, ואני אתחיל להראות לכם איך בניתי את הכל, ונעבור שלב אחר שלב איך עושים את כל החיבורים, גם בוואטסאפ, גם בפייסבוק, וגם ב-N8N. אז בואו ניכנס למחשב, ואני אתחיל להראות לכם את האוטומציה שלב אחר שלב. אני טיפה אטה את הראש שמאלה כדי להסתכל במסך, ואתם תראו את הצדודית שלי. צדודית זו מילה יפה. אז כמובן כמו כל אוטומציה ב-N8N, אנחנו מתחילים בעצם בטריגר. במקרה הזה הטריגר הוא טריגר של וואטסאפ רשמי, והטריגר הזה הוא בעצם מופעל על messages. כל פעם שהיא מתקבלת הודעה, בעצם הטריגר מפעיל את האוטומציה, והכל מתחיל לקרות. ובסוף האוטומציה יש גם טריגר של קבלת הודעה חזרה. כמו שאתם רואים, יש כאן כמה אפשרויות, ואנחנו בחרנו במסאג'. עכשיו פה יש את ה-credential של להיכנס לוואטסאפ API. אני עוד תראה איך אני מגיע לנתונים האלה, לקליינט ID ולקליינט סיקרט, אבל לפני זה, אני אראה לכם איך האוטומציה בנויה. כמו שאתם רואים, יש כאן בעצם, ב-Make זה נקרא מודול, ב-N8N נקרא לזה נוד, אם האמריקאים היו יודעים. נוד זה בעצם כל בעצם מודול, כמו שאנחנו רגילים ב-Make, שבו אני מבצע פעולה. אז כאן בעצם בשביל לחלק את האוטומציה לאודיו ולטקסט, שמתי נוד מסוג if. כן, אני יודע. נוד מסוג if זה טוב. וכאן יש בעצם רולים שהם מאוד פשוטים. לאחד קראתי voice ולאחד קראתי טקסט. לזה שנקרא voice, בעצם ברגע שייכנס מידע מסוג voice, אז יופיע כאן מידע, אני אראה לכם את זה עוד מעט, ואז אני אמשוך את המידע הזה, כמו שאתם רואים, N8N כמובן בנוי כמו Make, הכל בעצם בנוי די ב-JSON, שזה פורמט בעצם של דאטה, שהמערכות האלה יודעות לקרוא, ובעצם ה-JSON הזה מכיל הודעה, שנקראת message, ויש כאן מערך, לא להיבהל מהמילים האלה, זה לא כזה מסובך, מערך array שבעצם מכיל אובייקטים, ויש, האובייקטים האלה הם מוספרים, יש בקוד, מספרים אתם מתחילים מ-0. אז במקרה הזה אנחנו מושכים את הערך הראשון מתוך ה-messages, שהוא 0, ואנחנו נקודה אודיו, כי זה מסוג אודיו. אם זה היה טקסט, אז כמובן אותו דבר, json.message 0, טקסט. אז זה בעצם ה-if node שלנו, שבעצם מחלק, הוא ידע לזהות, אם זה voice, הוא ילך לענף של ה-voice, אם זה טקסט, הוא ילך לענף של הטקסט.
עכשיו פה בעצם אני מוסיף עוד נוד של וואטסאפ, שנקרא get audio URL, ובעצם הריסורס כמו שאתם רואים הוא מדיה, כי אני מקבל בעצם, נגיד השארתי הודעה קולית בוואטסאפ, אז היא מקבלת מדיה, וגם כאן יש מידע שאותו אני מושך מהנוד הקודם, עם האודיו ID. אתם עוד תראו את זה בפעולה, ואתם תראו את כל הנתונים האלה. עכשיו פה, בשביל להתחבר ל-API, זה שונה מהטריגר, זה קצת שונה. כמו שאתם רואים כאן, יש דבר שנקרא Access Token, ויש דבר שנקרא Business Account ID. עכשיו, המצרכים הדרושים בשביל לחבר וואטסאפ רשמי בכלל ל-NetN, הם א', כמובן NetN, ב', ביזנס פורטפוליו של פייסבוק, שיש לכם חשבון עסקי בפייסבוק, לא חייבים שהעסק יהיה מאומת, עדיין אתם יכולים לקבל 250 הודעות ביום, אם העסק מאומת, אז כמובן אתם יכולים לשלוח 1,000 הודעות ביום ומעלה, ולא משנה כמה שיותר תשלחו והכל בסדר, אז פייסבוק יעלו לכם את הכמות. וצריך מספר טלפון, שגם אותו מוסיפים למערכת בביזנס פורטפוליו, לוקחים את המספר טלפון הזה, מאמתים אותו, זה תהליך קצת מורכב מול פייסבוק, אבל מי שעובד עם רשמי, זה תהליך ששווה את זה, כי זה מאוד מאוד מקל על העבודה. יש כמובן מערכות שעושות את זה באופן אוטומטי, אם אתם כבר עובדים עם מערכת מובנית, כמו ManyChat או ChatFuel, או כל האלה שיש להם את המילה Chat בפנים, אבל במקרה הזה, אני מתחבר כרגע למספר שהוא מספר זמני. אני כרגע בסביבת פיתוח, אני עדיין עושה בדיקות, אני עדיין לא עם מספר רשמי, שלא עשיתי אימות. אז אני הולך בעצם למה שנקרא developers.facebook.com, ופה בעצם אני מקים אפליקציה. זו לא אפליקציה כמו בטלפון, של משחק או זה אפליקציה בפייסבוק, שמאפשרת לי להתחבר ל-API של וואטסאפ. אז כאן אני כבר אראה לכם את זאת שכבר אני הקמתי, אבל תכף אני אקים אחד מחדש, רק בשביל שתראו את התהליך. אז פה כבר קיבלתי Access Token, ופייסבוק נותנים לי טסט נאמבר, שאני אוכל לעשות את כל הטסטים למערכת. וזה המספר טלפון שבו אליו אני רוצה לקבל את הטסטים. כמובן שבסביבה אמיתית זה יהיה טלפון דינמי, כי כל פעם מישהו אחר ייצור קשר עם הבוט, ולא רק אנחנו. אבל פה, בשביל לצורך הטסטים, אז יש לי את הטסט נאמבר, ויש את המספר שלי. פלוס 6, כי אני גר בתאילנד. במספר הזה אני אעשה את הטסטים, כרגע אני יכול לעשות send message, ובוא נראה אם זה יעבוד, כי כבר חיברתי הכל, ואני מקבל הודעה שטקסט message successfully sent to, והנה קיבלתי הודעה, בואו נראה שנייה אחת אראה לכם, וכמו שאתם רואים, הנה קיבלתי הודעה מפייסבוק, hello world, וזה בעצם אומר שה-API מחובר, ואני יכול להתחיל לעשות טסטים עם המספר טלפון שלי. עכשיו זה כבר אפליקציה שכבר הקמתי. עכשיו בואו נלך ואני אראה לכם איך אני בעצם מקים אפליקציה בפייסבוק שאותה אני יכול לחבר ל-NetN. אז כמו שאתם רואים יש פה הרבה אפליקציות ששיחקתי איתם, בואו נעשה create new app, ונקרא לזה בשם המאוד מקורי, N8N הוסטינגר, אני קורא לזה הוסטינגר כי פה אני בעצם מאחסן את ה-NetN שלי, ובואו סתם נכניס את התאריך של היום, אוגוסט, מה אנחנו היום? שלישי, אוגוסט 3. פה אנחנו עושים את האימייל שלנו, שהוא הקונטקט, אנחנו עושים next. עכשיו פה אתם רואים יש כמה use cases של להתחבר ל-API של פייסבוק, של מטא. אם אנחנו רוצים להתחבר למודעות ולהוציא מידע על כל מה שקורה בחשבון המודעות שלנו, ליצור כל מיני app ads, threads API, סליחה, או אפילו להקים משחק בפייסבוק, וכל אלה לא מעניינים אותנו, מה שמעניין אותנו זה connect with customers through WhatsApp. אז את זה אנחנו מסמנים, אנחנו עושים next. עכשיו פה אתם, אם יש לכם רק חשבון אחד, אתם תראו אותו, אם יש יותר מחשבון אחד, אתם תראו רשימה ותבחרו את זה שאליו, את הביזנס פורטפוליו, שאליו אתם רוצים להתחבר, שזה הביזנס שלכם, של הפייסבוק. אז סימנתי את שלי, אני עושה next, פה לא צריך לעשות כלום, אני שוב עושה next, וכאן יש לי כבר סיכום של כל מה שעשיתי, ואני הולך לדשבורד, עכשיו יתבקש ממני להכניס את הסיסמה של פייסבוק, ואני מכניס אותה בשביל שהוא יזהה אותי, ועכשיו ייקח לו כמה שניות, והוא יגיע לאפליקציה. עכשיו הוא מבקש ממני קוד באותנטיקטור, סליחה, בגלל שלצורך הבטחה אני מפעיל גם מה שנקרא two-step verification, 975 409.
זה מספר שמתחלף כל כמה שניות. עכשיו אני כבר נמצא בדשבורד של האפליקציה, וכמו שאתם רואים, יש כאן 3 דברים שאפשר לסמן. אז אנחנו נעשה אותם כמובן לפי הסדר. הדבר הראשון, אנחנו רוצים להתחבר לוואטסאפ קייסס, וזה אפשר לנו להתחבר ל-API, אז לחצתי עליו, ופה בעצם אנחנו מגיעים ל-API Setup, מזה אפשר להתעלם, אנחנו לא משתמשים בסנדבוקס, אז אין מה להתייחס לזה, ואנחנו לוחצים על Start using the API. וכמו שאתם רואים, עכשיו הגענו למסך, שהוא כמו קודם, האפליקציה הקיימת שלי בעצם. וכאן אני בעצם יפיק את ה-Access Token, שכאן קיבלתי מספר טלפון טסט חדש, וכאן אני אוסיף את הטלפון שלי. עכשיו אם הטלפון לא קיים פה, אתם הולכים ל-Manage Phone Number List, ואז אתם תוכלו להוסיף את המספר שלכם, אתם תקבלו הודעת SMS, פייסבוק יאשרו, והמספר יופיע כאן. ואז אני אסמן אותו, עכשיו אני אעשה Generate Access Token, שוב הוא יבקש ממני להתחבר מחדש לפייסבוק, ואני אבחר את החשבון של הוואטסאפ אקאונט בפייסבוק, שאליו אני רוצה להתחבר. עכשיו כאן חשוב להבין שאם אני אלך רגע לפייסבוק, ואני נמצא עכשיו בפורטפוליו שלי תחת settings, אתם רואים, ואני נמצא בוואטסאפ אקאונטס. כמו שאתם רואים יש פה כמה מלא שיצרתי, חלק טסטים, חלק פעילים, ופה אתם בעצם מוסיפים וואטסאפ אקאונט חדש. New WhatsApp Business Account, אם אין לכם. אם כבר יש לכם, אז איפה שהיינו מקודם, אתם בעצם תבחרו את החשבון הזה ב-Generate Access Token, כמו שאתם רואים כאן. פה יש לי כמה, אז אני אבחר את הראשון, שבמקרה זה מה שאני רוצה להתחבר אליו, ואני אעשה Save, ועכשיו אתם תראו שהוא יפיק לי Access Token. אתם רואים, יפיק לי Access Token, וה-Access Token הזה הוא משהו שאנחנו נשתמש בו בעצם ב-NTN בשביל להתחבר. עכשיו הדבר השני ב-NTN שאנחנו צריכים, כמו שראיתם, זה Access Token ו-Business Account ID. ה-Business Account ID, כמו שאתם רואים, זה. WhatsApp Business Account ID, אז אנחנו מעתיקים את זה. ועכשיו אני בעצם אחזור לאפליקציה הקיימת, שאיתה כבר אני מחובר, בשביל להראות לכם את המשך התהליך. זה אומר שזה יתחבר. ואם אתם עושים את זה פעם ראשונה, אז זה יהפוך לירוק, ואתם תוכלו להתחבר, וזה אומר שהכל מחובר מבחינת ה-API שלנו לוואטסאפ. אז עכשיו סיימנו עם הנוד הזה, כמו שאתם רואים הכל מחובר, וכאן אנחנו, כמו שאמרתי, אני מושך את האודיו ID, עוד מעט אני אראה לכם את כל הנתונים. השלב הבא זה בעצם להוריד את האודיו. כאן בעצם לקחתי הודעה קולית שיצרתי בוואטסאפ, ולקחתי, קיבלתי ממנה URL שוואטסאפ יוצר. עכשיו, בשביל לתמלל את זה, אני צריך להוריד את ה-URL הזה בעצם לקובץ, קובץ ממשי. ופה אני בעצם משתמש בנוד שנקרא HTTP request, ואני עושה HTTP request מסוג GET כדי לקבל מידע מהנוד הקודם. פה אני מושך את ה-JSON.URL, עוד פעם, אני אומרת יראה את הכל ואז תראו את כל המידע. ובשביל להתחבר לדאונלוד אודיו הזה, אני בעצם מתחבר הפעם ב-HTTP request ל-API של פייסבוק. אז החיבור הוא שונה, הוא לא כמו הנוד המובנה של וואטסאפ. כאן אני בחרתי ב-Generic Credential Type, שזה בעצם credentials שהם לא מובנים ב-NTN. אלה מובנים בתוך NTN, ואני משתמש בהם כמו הוואטסאפ. פה אני משתמש ב-Generic כי אין אותו, הוא לא מובנה. והסוג של ההדר, אם תלכו לדוקומנטציה של ה-API של פייסבוק, אתם תראו איך אתם מגדירים את זה. זה נקרא header host, יש כל מיני סוגים. במקרה הזה אני משתמש ב-header host, ואני רוצה להתחבר בעצם, וקראתי לו WhatsApp API, בשביל לשמור אותו שיהיה אותו קבוע. ובשביל להתחבר, עכשיו פה זה מאוד חשוב, אתה תראו בדוקומנטציה ש-header off של פייסבוק, של וואטסאפ בעצם, סליחה, ההדר, הניים של ההדר הוא authorization, בדיוק כמו שרשום כאן, וה-value הוא בעצם, אני אהפוך את זה ל-expression, תתעלמו מהמספר הזה, כי זה סתם משהו שנתן יצר, זה לא אמיתי, בערר, ואז אני לוקח עוד פעם את ה-access token, עושה רווח אחרי הברר, ואני שם את ה-access token שלי, ואז אני עושה save. עכשיו פה אתם לא תראו ירוק או אדום, כי זה HTTP request, זה לא מאוד מובנה, אז אין חיבור מובנה, אבל זה יתחבר. אז תזכרו שאתם עושים את זה ב-HTTP request, ואתם יוצרים את ה-off, ללכת ל-expression, כמו שעשיתי פה, ל-expression,
עוד פעם, הוא מראה פה מספר לא, אבל זה משהו שנתן יצר, זה לא קשור באמת. ואז בעצם פה אתם תשימו ברר, אני אראה את זה עוד פעם אחת בכוונה, כי זה חשוב, ברר, רווח, וה-access token שהעתקנו, ואני עושה save. ועכשיו בעצם יש לנו שלב באוטומציה, שמוריד את הקובץ עצמו של האודיו. עכשיו, שלב אחרי זה הוא מאוד פשוט, אני עושה transcribe, תמלול לקובץ, אני משתמש כרגע ב-ChatGPT, הוא עובד לי מספיק טוב למקרה קצה הזה. אם לא עובד ChatGPT, יש מלא כלים של תמלול שהם מאוד חזקים, וכמו שאתם רואים במקרה הזה, אני משתמש ב-ChatGPT, עכשיו אנחנו מתחברים כאן לא ל-ChatGPT הרגיל, שאתם מכירים שאתם נכנסים וכותבים לו פרומפטים, אלא ל-OpenAI, ל-API שלהם. עכשיו, OpenAI account, כמו שאתם רואים, הוא מבקש ממני API key, ו-Organization ID, שלא חייב, אבל אני שם. עכשיו, איך אני מגיע לכל זה בעצם? אני הולך בעצם ל-platform.openai.com, אם אין לכם חשבון, אתם פותחים חשבון חדש, אחרי שתפתחו ותאשרו ואת הכל, תגיעו למסך של הדשבורד, ובעצם יש לכם עכשיו חשבון ב-OpenAI, ואתם יכולים להתחבר על ה-API שלו. עכשיו, חשוב מאוד ללכת בשביל לקחת את ה-API key שלנו, אם אני אלך ל-settings, אתם תראו שכאן יש בעצם את כל הנתונים של העסק שלי, ה-Organization ID שמקודם שמתי, וכאן מצד שמאל, אני הולך ל-API keys, פה אתם רואים יש מלא שיצרתי, ואני פשוט יוצר create new secret key זה נקרא, אני נותן לו שם, ועכשיו יש לי API key שאותו אני מעתיק, ואני יכול לשים ב-N8N. דבר נוסף שחשוב לעשות, זה אם תלכו לבילינג, אז חשוב להוסיף כרטיס אשראי, ותוסיפו כמה כסף שאתם רוצים שיהיה לכם כאן בטעינה. אפילו $5 זה יספיק לצורך הטסטים ולצורך הפעולות. כמובן בהמשך עם לקוח גדול, כמובן הוא משלם על הטוקנים, אז הוא יפקיד כמה שהוא רוצה וכמה שצריך, בהתאם להנחיה שלכם. אז לקחתי את ה-API בעצם, ושמתי אותו כאן, את ה-Organization ID שמתי כאן, זה כבר מובנה, וגם פה אתם תראו שאתה עושים retry, אתם רואים שהוא יתחבר. רואים? פה זה ירוק כי זה בעצם נוד מובנה של N8N. ואז בעצם אני עושה resource, אני לוקח אודיו במקרה הזה, כי אני רוצה לעשות תמלול לאודיו, וטרנסקרייב ריקורדינג זהו. ופה זה בדיפולט זה דאטה. שלב אחרי זה אני פשוט הוספתי נוד נוד שנקרא מסוג set. אם אני רוצה ליצור משתנה קבוע, שבו בעצם אני רציתי לקחת את התמלול שנוצר מהתמלול של OpenAI, ולשמור אותו כמשתנה, שיהיה לי אותו. אתם רואים audio prompt קראתי לו, manual mapping, ופה אני עושה מיפוי של ה-json.text, עוד פעם, מכאן, תכף אני אראה את הכל, ואז יש את המשתנה הזה קבוע. עכשיו מגיע החלק המאוד מאוד מתוחכם של כל האוטומציה הזו, כי אני אסביר לכם מה קורה. אני עכשיו מקליט את עצמי, ואני רוצה לדעת איזשהו מידע על מקת. אז אני אומר בטלפון, בדיקת מלאי, או מקת, ואז אני אומר את המקת. עכשיו המתמלל הוא לא חכם, הוא יודע לקחת את המידע, אבל הוא לא יודע להפריד את המילים. אז הוא יצר מילה שבעצם בנויה מכל מה שאמרתי. אז מה שעשיתי, זה כמובן נעזרתי בקלוד, כדי שיעזור לי לכתוב קוד, והקוד הזה מה שהוא עושה, הוא מנקה בעצם את כל מה שאני אומר, ומשאיר רק את המקת. עכשיו זה לקח לי לא קצת זמן, כי יצרתי אותו גם לטקסט וגם לאודיו, ובעצם התחלנו לעבוד, תוך כדי שאני עושה בדיקות, ראיתי כל פעם מה שאני אומר, ואז אמרתי לו, תתעלם ממילים כמו בדיקת מלאי, בדיקת צ'ק, בדיקת סטוק, מלאי, בדיקת, שגיאות כתיב, ואם אני אומר את המספרים בעברית, 13, 14, 25, נתתי לו ממש את כל המספרים, וגם באנגלית, גם בעשרות, ונוסף לכל, גם נתתי לו את כל הסדרות של מקטים הכי גדולות, נגיד פולר, פיק, פלוס, אולטרה, סלים, שהוא ידע לזהות, גם בעברית וגם באנגלית, ואז הוא עושה את כל הקסם שלו, והוא מתקן, והוא ידע להפריד. אמרתי, בדיקת מלאי, פיק 12B, הוא ידע להעיף את הבדיקת מלאי, שהוא לא יתייחס אליה, ובשלב הבא, הוא ייקח רק בעצם את המספר של המקת. וזה פה בעצם התחכום הגדול של הקוד הזה. ועכשיו, מה שקורה בעצם בהמשך, הוא פשוט ממשיך הלאה לנוד שנקרא merge. מה שאני עושה, אני פשוט מחבר את ה-voice ואת הטקסט. במרג' יש פה append, אז אם יגיע קול הוא ימשיך הלאה, אם יגיע voice הוא גם ימשיך הלאה. בשלב הבא אני שם עוד פעם משתנה בשם set, אני יוצר משתנה, והפעם אני לוקח את המקת הנקי,
אחרי שכבר הורדתי את המילים, בדיקת מלאי או לא משנה מה, ויש לי רק את המקט. עכשיו המקט הזה בעצם נמצא כאן, וכאן אני מתחבר ב-HTTP ל-API של הלקוח שבו יש את בסיס נתונים. באותה מידה זה יכול להיות גוגל שיט, זה יכול להיות Airtable, שבו יש לכם רשימה של מוצרים או שירותים, או לא משנה מה אתם רוצים לעשות עם הוואטסאפ, אפשר לעשות את זה כאן. ואחרי זה אני פשוט עוד פעם לוקח שדה, ופה יצרתי בעצם עוד פעם סט, ויצרתי משתנה שמכיל את הטקסט איך שאני רוצה שהוא יגיע אליי בוואטסאפ. אז שמתי פה מפרט למוצר, ושמתי אחרי זה שם המוצר, משפחת מוצרים, מחיר, ולכל אחד מהם, כמו שאתם רואים, מספר חברה, מחיר באילת, לכל אחד מהם מודבק ערך דינמי של ג'ייסון מהערך הקודם. ואז בסופו של דבר, אני אקבל את הכל כאן ב-respond with text, כמו שאתם רואים, בוואטסאפ אקאונט, ואתם רואים כמו שכאן זה מגיע מהטסט נאמבר, מהסנדר של פייסבוק, שפייסבוק נתנו לי, והוא לוקח את הערך של המספר טלפון שלי שהוגדר לפני, אני גם אראה לכם, הטקסט בדי הוא לוקח את מה שהגדרתי לו לפני, ואז בעצם אני אקבל בחזרה הודעת וואטסאפ עם המפרט של המוצר, של המקט שאותו הקראתי, וזה בעצם כל האוטומציה. אז עכשיו ראינו את כל האוטומציה במלואה, את כל הפלואו, ה-respond with text, פשוט לא הראיתי מקודם, הוא אותו דבר כמו החיבור של האודיו, עם ה-Business Account ID וה-Access Token שלקחנו מהחשבון שלנו. הדבר היחידי ששונה זה הטריגר שלנו. בטריגר, כדי לחבר את ה-WhatsApp Off, זה סוג אחר של Off, זה לא Header Off, וזה גם טריגר מובנה. אנחנו פשוט, יש לנו כאן Client ID ו-Client Secret. כדי להגיע אליהם, זה מאוד פשוט. אני בדף של ה-API, כאן אני הולך ל-App Settings, אני הולך ל-Basic, וכאן ב-Basic אתם רואים שיש לנו App ID ו-App Secret, שהם בעצם תואמים לכאן, ל-Client ID ו-Client Secret. את ה-App ID אני שם פה, ואת ה-App Secret אני בעצם לוחץ על Show, יכול להיות שבקש סיסמה, אני מעתיק אותו, אני שם אותו כאן ב-Client Secret, ואז אם זה חדש, תעשו ניסיון וזה יהיה ירוק, אם זה כבר קיים, תעשו retry וזה יהיה ירוק. ואז בעצם כל האוטומציה שלנו כרגע מחוברת. עכשיו הדבר האחרון שנשאר לי לעשות, זה בעצם להפעיל את האוטומציה, לעשות טסט. אז עכשיו אני אפעיל את ה-workflow, ובואו נראה את זה בפעולה. אני אלחץ על execute workflow, ואתם תראו שהוואטסאפ בעצם מחכה כרגע שאני אעשה פעולה בוואטסאפ, או הודעת טקסט או הודעת קול, ואני בעצם הולך לשלוח כרגע הודעה קולית, ובעצם אני הולך להגיד לו בדיקת מלאי, פיק 120 INV. עכשיו אתם רואים בעצם שהוא התחיל להפעיל את האוטומציה. הנה בעצם קיבלתי את התשובה עם המפרט של המוצר. תשובה מלאה מהדאטאבייס, מהבסיס נתונים האמיתי של המוצר הזה. מפרט של המוצר, שם המוצר, כמה הוא עולה, 2,100 שקל, הוא כרגע לא במלאי. כמובן שזה דאטה שהוא דמה, כי כרגע אנחנו רק עושים טסטים, אז זה מחובר לדאטאבייס, אבל זה לא מחובר לדאטאבייס מה שנקרא בפרודקשן, אלא בדבלופמנט. אבל כמו שראינו זה עבד, זה החזיר לי תוצאה, לפי מקט שאמרתי, עם המילה בדיקת מלאי, והוא ידע לנתק את המילה בדיקת מלאי, מהמקט עצמו, בזכות הקוד, כמו שאתם רואים כאן. עכשיו אני ממש אראה לכם את הנתונים שיש לנו בתוך מה שיצא. אז יש לנו את האוטפוט של הוואטסאפ טריגר, שאנחנו רואים, זה מספר הטלפון של פייסבוק, וזה ה-ID שלו, ועכשיו הקונטקט זה אני, זה השם שלי, וזה הוואטסאפ ID, שזה המספר טלפון שחיברתי, ראיתם בוואטסאפ, בדבלופר של פייסבוק, זה המסג' ID, יש לנו כאן את כל הטייפ, אתם רואים אודיו, ואת ה-ID של האודיו, ואז בעצם בכל שדה אתם רואים, כמו שכאן אתם רואים, הוא ירוק, כי הוא זיהה את ה-json.messages 0 כאודיו בעצם, האודיו היה פעיל. אז את זה הוא לקח, הוא לא לקח את הטקסט, כי הטקסט לא היה פעיל. עכשיו, get audio URL, גם פה אתם רואים item.json messages 0, audio ID, כמו אתם רואים זה ה-ID, הנה, עם ה-685 בסוף, אז זה השדה שמשכתי לכאן, כדי להוריד את הקובץ עצמו בעצם. התמלול בעצם גם לוקח את הקובץ שיש לפניו, זה ממש קובץ, אני יכול להוריד אותו ממש כקובץ ולשמוע את הסאונד שלי. ואתם רואים שהוא לקח את כל מה שאמרתי, ובעצם אני יכול להגיד לו בדיקת מלאי פיק 120 INV,
הוא בעצם, הוא קצת פישל יכול, וזה לא משנה, כי מה שאני עושה אחר כך, בעצם אני לוקח את הערך הזה, עכשיו עוד פעם, שמרתי את כל זה כמשתנה, בשדה מסוג set, ועכשיו הקסם האמיתי, כמו שאתם רואים, הקסם של הקוד, הוא לקח את כל המשפט הזה, שאפילו שהוא לא היה מושלם מבחינת תמלול, הוא ידע להוציא את ה-SKU האמיתי, את המקט האמיתי של המוצר, ואז הוא העביר אותו הלאה למרג' ולקח אותו בעצם מה-voice, שמר את זה כ-input SKU, שמשתנה שאני הגדרתי בסט, כדי שיהיה לי רק את המקט כמובן, ויהיה לי רק על למשוך אותו, אני משווה אותו לבסיס הנתונים של הלקוח, ואז בעצם אני מושך את כל מה שאני רוצה שיגיע אליי בהודעת וואטסאפ חזרה, בפורמט שאני רציתי, עם המפרט למוצר, כמו שאתם רואים, ה-SKU, שם המוצר, name, משפחת המוצרים, המחיר, stock status, מספר חברה, המחיר באתר, הכל נמצא לי כאן, מתוך ה-API של הלקוח. אז כמו שזה, אתם רואים, משכתי את כל זה, וה-N הזה זה אומר שהוא יורד שורה, ואז בסופו של דבר, קיבלתי הודעה מוואטסאפ חזרה עם כל המידע שראיתם, ובעצם ראיתם את ההודעה, אני אראה לכם אותה עוד פעם אחת, עם המפרט למוצר וכל הנתונים שראיתם עכשיו. אז זו בעצם הייתה כל האוטומציה, מההתחלה ועד הסוף, איך שבניתי אותה, עם הקוד, כדי למשוך אודיו, להתחבר לבסיס נתונים, כאן. אתם יכולים לעשות את זה אותו דבר עם גוגל שיט, ועם Airtable ועם כל בסיס נתונים אחר שאתם רוצים, וזה דבר מאוד מאוד עוצמתי, וזה לא משנה אם אתם עסק של e-commerce או עסק שנותן שירות. אם אתם רוצים את האוטומציה הזו, אני יכול לתת לכם אותה, ותוכלו לעבוד איתה בעצמכם, להתאים אותה לעצמכם, תעזרו ב-OpenAI או בקלוד או לא משנה כל LLM אחר שיעזור לכם להתאים את הקוד. זה מאוד פשוט, אני פשוט כאן, אני יכול לעשות דאונלוד, זה יוריד את זה כקובץ כמובן JSON, ואז אתם תקבלו ממני כקובץ JSON, ואתם אצלכם ב-N10 פשוט תעשו import from file, ואז תהיה לכם כל האוטומציה. אתם תצטרכו לחבר את ה-credentials שלכם לכל זה, שלכם בעצמכם, עם הפייסבוק שלכם והוואטסאפ שלכם. עכשיו בווידאו הבא אני אראה איך אני עושה את זה בוואטסאפ לא רשמי, שזה הרבה יותר פשוט, כי אין את כל החיבורים האלה של ה-API לפייסבוק, ואת האימות של העסק, ואת האימות של מספר טלפון. יש כמובן חסרונות, כי פייסבוק חוסמים הרבה יותר מספרים לא רשמיים, אבל מצד שני יש לכם המון חופש, ואתם לא צריכים לשלם על כל הודעה שנשלחת ללקוח. אז זה היה הווידאו של היום, אני מאוד מקווה שנהנתם, אני ג'קי וידל, ונתראה בווידאו הבא. ביי בינתיים.